לבית העמודים הוא הולך אליי הביתה. אז התשובה לשאלה שלך לפני. ואת חושב העובדה שלא הסכמת לי לבוא לפני כן לעשות צליל. לעשות צליל אחד הוא לא הסכים לי. אבל אהבתי את זה מאוד. אז זה היה פה משהו מאוד אותנטי. וואו, כיף. קודם כל כיף. הוא בעדי. הוא בעדך, הוא בעד המוזיקה, בעד הפסנתרן, הפסנתרנית. וזה כיף, זה פשוט אפשר לנגן כל מה שמרגישים, וזה זה ככה בהסבר הכי כנה. הוא מהמם, וזה יהיה מדהים שהוא יהיה בעמודים, וזה באמת בית, ואני מדברת נכון בשמי, אבל גם בשם כל החברים שלי, המוזיקאים המדהימים. אין מקום שמעניק יחס כזה חם, אוהב, מפרגן, תומך, אוהב, חוץ מבית העמודים, סימן קריאה. וזה פשוט המוקד לג'אז. התכנסנו כאן
פסנתרנים ופסנתרניות מדהימים, חברים יקרים, בעצם לבקש מכם עזרה לשדרג את הפסנתר. ערן קול ואלה דני המדהימים שעושים עבודת קודש, פשוט שדרגו את כל הציוד המוזיקלי, הגברה, יש אופציה להקליט, ושלב הבא בעזרתכם זה לשדרג את הפסנתר, ואני חושבת שזה פשוט שדרג את כל החוויה של כולם, בין אם שלנו הפסנתרני או המוזיקאי, ושלכם הקהל שתומך לאורך שנים, אוהב, מפרגן, מגיע להופעות, ואנחנו לא יכולים ולא נוכל לעשות את זה בלעדכם, וזה הזמן להודות לכל מי שתומך לאורך השנים בבית העמודים ולצוות המדהים. אז תודה רבה בשמי ובשם כולם.